بو رحيم مات ما شي با بو رحيم زي بيوسي من حركه شوري شبوري روش في العنا ده مش شيء مرورين الحيم شبايب ولا عمرهم شيء اشمين هم اشمين ما يو متلاقين بسمعوت البيت مش بيت شبايب يا ما بقى بنيم يو رحيم بدكهم هاي ناسين صديقين عشان شارين رحيم بدكه التوراة אלה שלבשות פעת נוכרית, פעה נוכרית, בשני מתחרות שזה מותר. לא רוצים להאמין שזה אסור. אומרים להם שאסור. כך פעשו כבר גאונים, עשו חרם, עשו ככה. ויקראו גאוני עולם, הגאון מבינה, הגאון יעבץ, הגאון חתם סופר, מערס חיות, עוד כמה גדולים. כולם כתבו שזה אסור. והם אומרים, לא, יש, למה שותק אדמות פלוני? ראית ביתו הולכת גם ככה ולשו שותק. למה שותק רב פלוני? אשתו הולכת גם ככה. זה, משלים את עצמם. בשביל שמשלים את עצמם זה, אין להם מסרב עצמון. אם עושים את זה לך תעלה, חשבי שזה מותר. ומי שלא עושה ככה עד רבה, נבזים לו. וכן, אמונם כפול כפל הכפליים. איפה ירד שמיים? איפה אדם צריך להיות? שיחוש לדברי גאוני עולם שכתבו את זה בספרים שלהם וכי אני בדיתי דברים לדבי כל זה הבאתי אותם בפוסקים כולם, אחד אחר השני, אחר השני כולם כתבו שזה אסור לא, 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 לא בדיתי דברים לדבי וכולם אומרים שאסור למה נעבור על דבריהם? בשביל מה? למה נעבור? בשביל שיופי מעט וכי חסר יופי וקובעים יפים חסר לפחות רשפות ماشي لكما ماشي تلبس زي بكمار جاب كذا صنيعوت زي الدرج للتوراة شيخ ده بتضحك من دوري شي بيرسوس لحسوا تياج للتوراة لا لا حسوا شنو ليش هذا الشيء مشتكلوا بسعره شنو مش ما عرفتوا انت واني مزير بام شكيف عارف بعدين كل اللي شرسين وسيم مرات في السفر عندهم مشيخوت ובנות לומדות מהן. המורה שלי לבשת פאה נוכרית. כשבא להתחתן עם איזה יהודי, אומרת, מה, אני לא הולכת, רק הפאה נוכרית. לא רוצה. כשבאים לדבר על התנאים שביניהם, מתחילה לומר, אני לא רוצה רק פאה נוכרית. ויש בחורי ישיבות, תצטן האוזן ושמוע, בחורי ישיבות, מתנים תנאי עם האישה, רוצה דווקא פאה נוכרית. עיניים נעים ולא יראו, טעו עיניים נראות, פוסקים לא רואים, אבירים, לא רואים רואים, לא רואים פוסקים. למדים בבא כבא, למדים בבא מצעה, בבא פטרה. ואת הדברים האלה לא יודעים, לא רוצים לדעת, לא רוצים לדעת. אפילו יגידו להם לא יאמינו. ונותנים שם מתנאי, שהבחורה, אפילו הבחורה הטובה, רוצה ללבוש מטפחת או כובע, אומר לא, זה בשביל בעיה נוכרית. אוי לו עבור הבחור הזה זה. זה אינו יראת שמיים, הוא רשע. חוטא או מחטא. ואין אף שעושה דבר כזה. כף חיים, בואו לשאול אותי, מה לעשות עם בחור כזה? אמרתי, אסור לקחת אותו. זה רשע, אסור לקחת אותו. זה לא אינו שמיים. לא שווה כלום בתורה שלו. זה כמו דרג האדומי. שכל מעשיו הם מושחתים. איך הוא יראת שמיים? ואנו עכשיו, עכשיו. מה שאתם בתשובה? כולם צריכים לחזור בתשובה. ומי צריך לחזור בתשובה? רק על הדברים הרעים שהם גלו עריות, שפכו דמים? על מה? רק על מה לחזור בתשובה? כל אלה דברים שכולכם מצווים אותנו. עבירו שאדם דש בעקביו ותופסים אותו ביום הדין. חונקים אותו ביום הדין. אין עבירו שאדם דש בעקביו. ראו אותם, משלט עצמו שזה מותר. הנה רב פדוני, הנה רב אדמור פדוני, שיש לו כחש, בתו ככה. וזה לומדים פוסקים? זה ככה לומדים הלכות? אין לנו פוסקים שלמדו מהם? כל אלה הפוסקים שלנו, שחיים בפיהם, גאוני עולם. לא להאמין להם? למי להאמין כן? לכן, כל הדברים האלה שאני אומר, חייב הזה מתנהג אפילו לפי משנת הדין, אפילו לא היה כך. כל שכן, אלה שהם באמת הסתדרותם בהר הקודש, גדולי עולם, שכתבו ככה. צריך כל אחד אחד להיזהר. והייתי נתמתו לאיש כזה נשחת, שדורש דווקא שלבוש כובע. זה לא אברך ישירה, זה אברך רשע. צריך לגרש אותו. יחפש לו אברך טוב, שידע את האמת, ויאמר, טוב, מסכים על מטפחת ראש, על כובע. למה אני לא משנה דווקא בעיה נוכרית?
יש לו בעיניים שלו, בשביל מה? מה, עיניו ברות? לא ראה פוסקים? לא נובד?